בוא נראה תמונת היום שלנו, ותמונת היום שלנו היא תמונתו של אלאור אזריה, שהנשיא ראובן ריבלין החליט לדחות את בקשת החנינה שלו. דווקא איתי אתה מתחיל? כן, כי אתה חזית. אז בדיוק, אני לא אגיד אמרתי לכם, זה היה די ברור. אני כבר מכיר את המתקפות, ואני רואה את המתקפות על כבוד נשיא המדינה בכל המקומות. אז אני אגיד לך, ירום עודו זה רק כמו שסיני וריפת טורק. אז בוא, אני אגיד לך משהו אחד, כן? אני הראשון שאמרתי שהוא מופלה לרע לעומת השומרים ולעומת דני יתום, אבל מצד שני, אהוד יתום, כן, גם לעומת דני יתום מופלה רע. אבל מצד שני, אי אפשר להתעלם מהעובדה שכל מי שראה את הסרט, ועזוב את הקלישאות שכן היינו שם, לא קראנו את העדויות, יודע שלא נשקפה סכנה, שהוא עשה את זה שנייה. שהוא עשה את זה בדם קר, וגרוע מכל, אף אחד לא תופס את הראש. מה זה אומר? שזו תופעה, זה הכל. באותה מידה אי אפשר להתעלם מהמקום של כל הפרשה הזו בחברה שלנו. עכשיו לי דווקא גם כן אין שום ביקורת על הנשיא, זו החלטה הגיונית לנשיא שנולד לתפקיד הזה ללא גן האומץ, אין מה לעשות. הגיוני ביותר, כי מי שמינה את הנשיא הזה זה אחמד טיבי וזחלקה, ונשיא שנבחר על הקולות האלה, אפשר לצפות ממנו לדבר הזה. זה הליכודניק המכוער, זה הצורה של הליכודניקים המתייפייפים. בוודאי, איזה ברירה הייתה לו. למה אתה מגיש לך על כל הליכודניקים? לא כולם. בגלל שהוא בא אחרי פרס והוא רוצה להיות גדול יותר מהגדול מכולם, אתה מכיר רבב על כל הליכודניקים. אני מבקש בכל זאת חזר אלינו מאמריקה. כל השפיות, בדיוק. אני אשאל אותך שאלה. הרי בעצם... איך הכללים בתוכנית? איך זה יחזור בגלל? אתה תראה שאתה מדבר. אתה יודע מתי אתה לא יכול לדבר. זה לא כמו באמריקה. אצלנו צריך לדבר. באמריקה אנחנו נדבר... כי האנגלית שלך היא אוקספורדית. שואל אותך, הרי ברור היה שריבלין לא יכול ללכת ראש בראש... זאת, תן לי להפתיע אותך, בסדר? אני עם ארי לא בגלל הנימוקים שלו, בגלל השורה התחתונה, החלטה מאוזנת. בסוף, עם כל מה שאני חושב על הפרשה הזו, ואמרתי את זה כבר אלף פעמים פה, האיש הורשע בהריגה, קיבל עונש באופן יחסי למי שהורשע בהריגה, עונש סביר, קיבל עוד חיתוך של העונש הזה על ידי הרמטכ"ל. קלמן, זה מחבל. זה מחבל, מה סביר? אבל לא מחבל, תמיד, אבל לא מחבל פה. אבל לא מחבל כאן. אבל איתמר, אולי התבלבלת, המשפט הוא לא של המחבל פה. המשפט היה של מי שירה בו. של החיילים. ואני לא חוזר איתך למשפט, כי במקום של המשפט הייתי איתך וחשבתי שלא צריך להעמיד אותו לדין, אלא לדין משמעתי, זה לא משנה. מהרגע שהוא נשפט והורשע בהריגה, וכבר חתך לו הרמטכ"ל את הזה, ובעוד 3 חודשים הוא הולך הביתה, החלטה מוזרת. אבל איך אתה מגיב למשל לציוץ הזה של מנהיג המחנה הציוני אבי גבאי? זאת אומרת, כל מי שתוקף היום את הנשיא ריבלין יישאר נקודה חסרת חשיבות בהיסטוריה של העם הזה, ולעומתה מזכר כמגדלור של ערכיות ומוסר בים של תהליכים אנטי-דמוקרטיים. חלק מתהליכים דמוקרטיים זה תהליכים שמאפשרים למתוח ביקורת גם על נשיא המדינה. לא על פי אבי גבאי. מה זה ים של תהליכים אנטי-דמוקרטיים? הנשיא, הוא הרוויח את לחמו היום. אני רוצה להגיד אבל משהו לקלמן, כי בדיוק בשביל הדבר הזה, הנקודה הזאת, שבית משפט עשה משהו, אולי מבחינה משפטית, צודק, אני אגב לא חושב כך, אבל אז בא הנשיא ויכול לתקן, זה הזדמנות לתקן. אז תיקן הרמטכ"ל כבר, נשיא המדינה, ראינו את הרמטכ"ל. אוקיי, אני גם אביע את דעתי, בנקודה הזאת אני חושב, ציפיתי מריבלין לאיזה פשרה מפאיניקית, שאתן עוד איזה חודשיים הורדה, אבל סך הכל, במצב שבו אוי לי מיוצרי, אוי לי מיצרי, מצד אחד וכולי. תמשיך לצפות. אני לא מצפה, כי מעולם ריבלין לא היה פורץ דרך. אבל מצד שני, ההחלטה הזאת, כמו שאומר קלמן, היא סבירה. תוקע סכין בגב של החיילים.